אוקיי, חברים, פה יאב רוצה לעשות וילי. ייקח לו כמה פעמים, אנחנו כל פעם נעשה עריכה, שנגיד יאב עושה, לא מצליח, הוא מנסה אותם. יאללה, בואו תראו. אוקיי? חברים, קרה משהו למצלמה. אז אנחנו לא יודעים מה נעשה. סליחה שאתם רואים באמת מתוסש, אני ממש מצטער. אוקיי, תראו. אחד, ניסיון ראשון. השני. יצא קצת טוב, אנחנו מנסים להגיע להכי טוב. ניסיון שלישי. תעשה. ניסיון שלישי. ככה. ננסה עוד פעם, אנחנו מנסים עד שהוא יצליח טוב. ניסיון רביעי ואנחנו מנסים... הצליח! זה מה שאנחנו יכולים, לא רציתם שהסרטון יהיה ארוך. הצלחת.